דיברה עליך. אפשר שיר של אורמות, אפשר אופר ניסים, אפשר להרים פה את המצב רוח, אני לא מבינה. אני לא מבינה. הופה! בוקר טוב! לזה חיכיתי! פעם פעם, פעם פעם פעם. מה זה? דיכאון היום? לא הבנתי, זה גמר מחר! וואו! ממליצה לך גם! לעבור לגברים, מאמי! וואו! Everybody needs a man! You can see in a love. יאללה, קומי!